החודשים הראשונים פה היו סוג של אופוריה. מה מערכת יחסים של אדם וסביבה בארץ? רציתי להבין מה אני יכול לעשות עם זה, והבנתי שהצעד הראשון יהיה ללמוד על זה יותר. קורס במדעי האדמה, ואחריו קורס בחינוך סביבתי. Who still has an access to land and to fresh food? ללמוד את הפוליטיקה של האזור. התרבות הקהילתית שאנחנו מייצרים פה הם משהו מיוחד. היה של רגע לפגוש מציאות שהיא מאוד קרובה אלינו מצד אחד, ומצד שני רחוקה שנות אור מהמציאות שאנחנו חיים בה. אם זה להיות בסופש בבית לחם ולראות את הקיבוץ שלי כאילו ברקע, ואז לחזור הביתה ולספר לחברים כאילו כן, תשמעו, אנחנו חיים פה כל החיים ולא ידענו שהעולם הזה כאילו זה עולם אחר לגמרי.